פרק י"ג. ביום ההוא יהיה מקור נפתח לבית דוד וליושבי ירושלים, לחטאת ולנידה. והיה ביום ההוא, נאום אדוני צבאות, אחרית את שמות העצבים מן הארץ, ולא ייזכרו עוד, וגם את הנביאים ואת רוח הטומאה אעביר מן הארץ. והיה כי ינבא איש עוד, ואמרו אליו אביו ואמו יולדיו, לא תחיה, כי שקר דיברת בשם אדוני, ודקרוהו אביהו ואמו יולדיו בהנבאו. והיה ביום ההוא, יבושו הנביאים איש מחזיונו בהנבאותו, ולא ילבשו אדרת שיער למען כחש. ואמר, לא נביא אנוכי, איש עובד אדמה אנוכי, כי אדם הקנני מן נעורי. ואמר אליו, מה המכות האלה בין ידיך? ואמר, אשר הוכיתי בית מאהבי. חרב, עורי על רועי ועל גבר עמיתי, נאום אדוני צבאות, הך את הרועה ותפוצנה הצאן, והשיבותי ידי על הצוערים. והיה בכל הארץ, נאום אדוני, פי שניים בה יכרתו יגבעו, והשלישית יבטר בה. והבאתי את השלישית באש, וצרפתים כצרופת הכסף, ובחנתים כבחונת הזהב, הוא יקרא בשמי, ואני אענה אותו. אמרתי, עמי הוא, והוא יאמר, אדוני אלוהי.